ועכשיו, ירוק בחדשות. אמיר בן דוד, צהריים טובים. צהריים טובים איתי, מה שלומך? בסדר גמור, אצלך? יום טוב. יום טוב זה טוב, ואתה גם פותח את הידיעה שלך היום עם משהו חיובי מאוד. אין אכזבה באכזיב. נכון, אתה יודע, בית המשפט באמת ביטל השבוע תוכנית נרחבת לבנייה סמוך לחוף הים באכזיב. מעבר להישג שבעצם הביטול של התוכנית הזו, בעדן טבע ודין אומרים, בעצם מדובר בפעם הראשונה שבה הסיבה לביטול היא שהתוכנית התיישנה. הם רואים בזה הישג מאוד משמעותי, בעיקר לקראת דיון מחודש שאמור להתקיים בקרוב בכנסת בחוק החופים, בדרישה להגביל תוכניות ישנות בזמן. עכשיו, נציין רק שלפני לספר את הסיפור שלפי החלטה התוכנית הזאת אמנם תיבחן עכשיו מחדש בוועדת התכנון המחוזית, אבל עכשיו כשיבחנו אותה, אם יאשרו אותה, יצטרכו לעשות את זה על רקע חוק החופים שכבר קיים, כי הבנייה של חלק מהתוכנית אמורה להיות במרחק של פחות מ-100 מטר מהחוף, יש שם איזושהי קרבה לאזור תעשייה, כל זה יצטרכו לקחת בחשבון, ובאמת יהיה מעניין אם אפשר יהיה בכלל לאשר את התוכנית הזו שוב. ונזכיר שהחוק אוסר את זה בעצם. נכון, פור הזה לוקח אותנו בעצם 20 שנה אחורה. אז אישרו עקרונית לבנות בשטח הזה שצמוד לגן הלאומי יחזיב אתר נופש. התוכנית הזו הייתה גם מגבלה, שלפיה היא צריכה לצאת לפועל תוך 10 שנים, זה קרה לפני 20 שנה, 10 שנים, לא קרה שום דבר, וכשהתחילו לקדם את הפרויקט הזה מחדש, ועדת התכנון המקומית עקפה את המגבלות האלה, ואישרה לבנות בשטח מגדלים, בריכות, איזשהו אתר מסחרי, יותר מ-1,000 יחידות מגורים, כל זה במרחק שכאמור בחלקו קטן מ-100 מטר מחוף הים. עכשיו, התוכנית הזאת כמובן עברה התנגדות, מי שהוביל את ההתנגדות היה דווקא מפעל חוגלה הסמוך, הוא נמצא מזרחית לאתר הזה שבו תכננו לבנות. הם והעובדים שלהם טענו שאם באמת יבנו שם, יוטלו על המפעל מגבלות חדשות, שבעצם ימנעו ממנו לפעול, ימנעו ממנו לעבוד, מה שעלול היה גם להביא לפיטורים של העובדים. אדם טבע ודין הצטרפו לעתירה הזאת, והתיק בעיקר עסק בשאלה אם מותר היה לוועדה המקומית לאשר את הפרויקט באיזשהו הליך של רישוי, האם העובדה שהוא לא נבנה בזמן היא מהותית לצורך הדיון הזה. סופו של דבר, כאמור, בפעם הראשונה מבחינה משפטית בישראל, שופט קיבל את הטענה שהיה לה תוכנית תוקף, הוא התייחס אמנם בשוליים גם לכך שאי אפשר להתעלם מהשינויים החוקיים, אבל בעיקר הוא קבע שאין לה תוקף כי לא בוצעה בזמן שהייתה אמורה להתבצע. באדם טבע ודין כאמור אומרים שמדובר בהחלטה היסטורית לא פחות, הם מקווים שזה יסייע להם בדיון בכנסת. יותר מ-70 חברי כנסת הביעו עד עכשיו תמיכה בתיקון לחוק החופים שיחייב לבצע בחינה מחודשת של כל הפרויקטים שאושרו בעבר לאורך החופים. אתה יודע, בסופו של דבר בכנסת אנשים מביעים תמיכה, אבל את הצבעות סופרים לא במסדרון אלא במליאה, ונקווה שבאמת אותם אנשים שתמכו בחוק פחות בעל פה יתמכו בו גם בפועל כשזה יגיע להצבעה, ושהחוק ישונה ויקבע למה שנקבע בעבר, אותן תוכניות שאושרו בעבר ההיסטוריות לא תקפות כרגע וצריך לדון בהם מחדש. אני מניח שנעסוק בסיפור הזה עוד לא מעט. בהחלט, וכמובן שגם נמשיך לעקוב גם לטובת התושבים באזור. בהחלט. אמיר בן דוד, כרגיל, כיף גדול לדבר איתך, שיהיה לך יום מקסים. גם לי. תודה רבה.